היי, אני אריאל. שמי יונתן אילון הירש. אני מיכל. אני מי, בת 27. קוראים לי אריאל ג'רופי. היי כולם, שמי אלמוג. שמעון שמואלי. אני מתחילה התמחות במרץ בפרקליטות הפלילית בתל אביב. אני מתחילה להתמחות במשרד כספי סרור. התקבלתי להתמחות בפרקליטות מחוז תל אביב פלילי. התקבלתי להתמחות במשרד הרצוג פוקס נאמן. אז קודם כל יש לכם את היחידה להכוון וניהול קריירה. זו אחת היחידות הטובות והמיוחדות שיש כאן בקריה. קיבלתי ליווי ממש ברמה האישית מהצוות של הבנות, שענה לי לטלפונים וגם לאימיילים בכל שעות היום, לכל שאלה שהייתה לי. אז בעצם כל ההליך מתחיל באזור חודש נובמבר, כשהיחידה להכוון וניהול קריירה מגיעה אלינו לכיתה, ובעצם מספרת לנו על התהליך. לא להתבייש, להשתתף בכל הסדנאות שישנן. כל מה שאתם יכולים, תיקחו. יש אפשרות מדהימה בעיניי להסדר באותה יחידה לכתיבת קורות חיים. להכין את עצמי לקראת שבוע הרעיונות. הטיפ שלי הוא באמת... תחזרו טוב על החומר, תלמדו טוב את החומר. להגיע עם רצון למשרה הספציפית, כי זה משהו שמתבטא ורואים אותו. אני חושבת שאין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני, ולכן ברגע שאתם נמצאים בתחרות, כי זו תחרות, אתם חייבים להיות הכי טובים שיש. בעצם איזה תכונות חזקות שיש לי הייתי רוצה לשדר למראיין? אם זה בציונים גבוהים, אם זה בעוד תואר נוסף, אם זה בקליניקות. קחתי גם קליניקה אזרחית וגם קליניקה פלילית. זה דרך הכי טובה להתחיל רעיון, היא באמת בלשבור קצת את הקרח. תגיע ממוקד. עוד חשוב לא לאחר לרעיון. אל תתרגשו. מור על קור רוח. תראו בקיאות רבה בנושא שאותו הכנתם. תהיו אתם, תהנו מרעיון. כי בסופו של דבר הם מחפשים אנשים, לא רובוטים. אז אם תהיו עצמכם ותביאו את עצמכם לידי ביטוי, קחו את זה באיזי והכל יהיה בסדר. היחידה הזאת נותן לכם את כל השירותים כדי להצליח ולהתקבל להתמחות. היחידה להכוון וניהול קריירה ממליצה לכם להשתמש בשירותים החינמים שלנו. שדרו קורות חיים, הכנה לרעיונות עבודה, הכנה למרכזי הערכה, סדנאות יציאה לשוק העבודה, מפגשי זרקור עם מעסיק, ירידי תעסוקה. אנחנו כאן בשבילכם.